Peace. מה קורה חברים? היום אתם כאן איתי בעוד סרטון. זה הטריילר של הערוץ. כן, בסרטון הזה אני אספר לכם על מה הולך להיות בערוץ. בואו נתחיל. התכנים שהולכים להיות בערוץ הם GTA V, מיינקראפט ועוד משחקים כמו קונטר סטרייק ועוד כל מיני דברים. אני בהמשך הולך לפתוח שרתים ואני אשחק איתכם ב-GTA אונליין ובמיינקראפט, ולמי שיש סקייפ אנחנו ניתן את הסקייפ שלנו בדיסקריפשן. כן, אז יהיו עוד הודעות בהמשך. אז תנו לייק, סאב, תגידו לחברים שלכם שגם יצפו בערוץ, ויאללה ביי.